פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויצא, שנת תשע"ז, עוסקת הפרשה ביציאתו של יעקב אבינו מארץ ישראל בדרכו לחרן. הרמב"ן מרבותינו הראשונים כותב בפתיחת חומש שמות שמעשה אבות סימן לבנים. כותב הרמב"ן, כל מקרי האבות הם סימן למאורעות שיקראו לעם ישראל בעתיד. אומר הרמב"ן, וממקרי האבות כולם שהם כעניין יצירה לזרעם, מפני שכל מקריהם ציורי דברים לרמוז להודיע כל העתיד לבוא עליהם. אומר הרמב"ן, כל מה שנקרא בתורה זה כדי לסמן לנו דברים שימקרה עם עם ישראל לעתיד. הרמב"ן בפרשת לך לך מדבר הרמב"ן על ברית בין הבתרים. כותב הרמב"ן שהראה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו במחזה של ברית בין הבתרים ארבעה גלויות שעם ישראל אמור לעבור. כחלי, עגלה משולשת זו בבל, עז משולשת זו מדי, איל משולש זו יוון, והמדרש אומר ותור וגוזל זה אדום. אז חז"ל מגלים לנו שבמחזה ברית בין הבתרים הראה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו את ארבעת הגלויות. שואל הרמב"ן שם בברית בין הבתרים, למה הקדוש ברוך הוא היה צריך להראות לו את ארבעת הגלויות? מה המטרה בזה? אומר הרמב"ן, כי הקדוש ברוך הוא כרת עמו ברית לתת לו את הארץ ולזרעו לאחוזת עולם. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו שהוא הולך לתת לו את ארץ ישראל, אבל למעשה יהיו תקופות בעם ישראל שעם ישראל לא יהיו בארץ ישראל, יצאו לגלות בבל, ישלטו פה היוונים, אז עם ישראל לא יהיה בארץ ישראל כל הזמן. והיות והוא לא יהיה בארץ ישראל כל הזמן, או שהוא יהיה בארץ ישראל והוא לא ישלוט בארץ ישראל, פירוש הדבר שהמתנה שהוא נותן את ארץ ישראל היא לא מתנה גמורה. אומר הרמב"ן, לכן הודיע הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, דע לך שארץ ישראל לא תהיה לך מתנה גמורה כל הזמן. בעזרת השם, שיבוא משיח צדקנו, אז הארץ הזאת תהיה שלך. אבל יהיו תקופות שהארץ הזאת לא תהיה שלך, או תהיה שלך ולא תהיה בבעלותך. ולשונו של הרמב"ן, כמשייר במתנתו. זאת אומרת, הוא שייר ואמר לו, תשמע, למשל, היוונים יהיו פה 180 שנה בשלטון, אז אתה לא תשלוט על ארץ ישראל, או תצא לגלות בבל, לא תהיה כאן בכלל, או שתגלה תהיה כאן ורומי ישלוט. אז הוא שייר במתנה. כמו שהראה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, הראה הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו בפרשה זו. חלום הסולם שחלם יעקב אבינו, אומרים רבותינו, הראה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ליעקב אבינו, הרבה מראות. זאת אומרת, מחזה הסולם, חלום הסולם, היה בזה הרבה מסרים לדורות. בין המסרים שהיה לו לדורות, אומרים חז"ל, הראה לו הקדוש ברוך הוא את ארבעת הגלויות שעתידים לבוא על ישראל. הראה לו, כך כותב הרמב"ן כאן בשם פרקי דרבי אליעזר, הראה לו ארבעה מלכויות מושלן ואובדנן, הראה לו כיצד הם מושלים וכיצד הם יעבדו מן העולם. הראה לו שר מלכות בבל עולה 70 אבקים בסולם ויורד. הראה לו את השר של מלכות בבל עולה 70 שליבות בסולם ויורד. הראה לו שר מלכות מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד. והראה לו שר מלכות יוון עולה 180 אבקים בסולם ויורד.
והראה לו שר מלכות אדום עולה ואינו יורד. הראה לו את השר של אדום עולה ולא יורד. יעקבינו מאוד נבהל מהמראה הזה, והקדוש ברוך הוא אמר לו שאת אדום הוא יוריד. כמו שנאמר בהפטרה שנקרא בעזרת השם בשבוע הבא, הפטרה של פרשת וישלח, אומר הקדוש ברוך הוא, אם תקביע כנשר, משם אורידך נאום השם. הקדוש ברוך הוא עתיד להריד, אם תקביע כנשר, זה המלכות של אדום, הסימן שלה הוא נשר, כידוע לכולם. גם מלכות רומא זה נשר, גם ארצות הברית זה נשר, הכל מכוון כנגד זה, את הנשר הקדוש ברוך הוא יורד. אז גם הקדוש ברוך הוא הראה את זה לאברהם אבינו, וגם ליעקב אבינו. בא השם משמואל, שנת תפרש עין וב, ושואל שאלה מאוד יפה. אם הקדוש ברוך הוא הראה את זה לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, אז בשביל מה הוא הראה את זה עוד פעם ליעקב אבינו? אברהם אבינו בטח אמר ליצחק, ויצחק בטח אמר ליעקב, שיהיו לעם ישראל ארבע גלויות, בשביל מה צריך להראות לו את זה בחלום הנבואה פעם נוספת? כך שואל השם משמואל. הוא אומר, אלא מה תגיד? כמו שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, שהוא נותן לו את הארץ הזאת, הבטיח הקדוש ברוך הוא גם ליעקב כאן, שהוא נותן לו את הארץ. כמו שנאמר, הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה. אז חזר ואמר לו, לך אתננה, אבל יש שיעור במתנה, המתנה הזאת לא תהיה מושלמת. כי היוונים ישלטו פה, והרומאים ישלטו פה, המתנה לא תהיה מושלמת. אם כל זה שואם השם משמואל, אבל כבר נאמר לאברהם, אבינו, למה צריך להגיד את זה עוד פעם? אומר השם משמואל בתוך הדברים שלו, תשובה יפה מאוד. והאמת היא שהיה כדאי רק לעמוד על התשובה שלו ויש לנו שיעור. אבל בוא ניקח רק את הליבה של הדברים. אומר השם משמואל, חזל דורשים על פסוק בספר איוב, דורשים חזל בתחילת פרשת וישב, את ארבעת הצרות שעברו על יעקב אבינו בחייו. לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז. אומרים חזל, אלה ארבעת הצרות שעברו על אברהם אבינו. לא שלבתי מלבן ולא שקטתי מעשיו ולא נחתי מדינה ויבוא רוגז, בא עליי רוגזו של יוסף. ארבעת צרות שעברו על יעקב אבינו. בשמות רבה, כמדומני פרשה חבב, סוף פרשת בשלח, דורשים חזל את אותו פסוק על ארבעת הגלויות. לא שלבתי מבבל ולא שקטתי ממדי ולא נחתי מיוון ויבוא רוגז באדום. יש לנו כאן ארבעת הגלויות. אומר השם משמואל, זה לא סתם שדורשים חזל על אותו פסוק את הצרות של יעקב ואת ארבעת הגלויות. כי הצרות של יעקב חופפות לארבעת הגלויות. זאת אומרת, לבן הוא מקבילה של בבל. הצרה של עשיו, מה שכתוב, ולא שקטתי מעשיו, הוא המקבילה של מדי. ויבוא רוגז, ולא נחתי מדינה, מקבילה של יוון. ויבוא רוגז באדום, הוא מקבילה של יוסף. מה זה? מה מונח בזה? אז השם משמואל מעריך שמה בשלושה ארבעה עמודים להסביר את ההגבלה שבין צרותיו של יעקב אבינו לבין ארבעת הגלויות. הבאנו את העניין הזה כי הפרשה הזאת פותחת בארבעת הגלויות בחלום הסולם. במדרש רבה, וכן תמצאו בספרי, וגם הבעל הטורי מביא את זה כאן, שבמחזה הסולם הראה הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו בית המקדש בבניינו ובית המקדש בחורבנו. איפה זה מופיע? אומרים חז"ל, והיה חלום והנה סולם מוצב ארצה. אומרים חז"ל, מוצב ארצה זה בית המקדש. וראשו מגיע השמיימה, אלו הקורבנות, שריחם עולה לשמיים. הקורבנות שמקריבים והריח עולה, אישי ריח ניחוח לשם, אז זה מגיע עד השמיים. והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, אלו כהנים המשרתים, שעולים ויורדים בכבש. הכהנים שמשרתים עולים ויורדים בכבש. והנה השם ניצב עליו, ראיתי את השם ניצב על המזבח. אז הראה לו בית המקדש בבניינו. אומרים חז"ל, כמו שהראה לו בבניינו, הראה לו בחורבנו. איפה בחורבנו? מה נורא המקום הזה וזה שער השמיים. מלמד שהראה לו הקדוש ברוך הוא בית המקדש בנוי וחרב ובנוי.
הראה לו את בתי המקדש בבניינם ובחורבנם, ולאחר מכן הראה לו את הבית השלישי, שנאמר ויראה ויאמר מה נורא המקום הזה. מה נורא, הכוונה לבית המקדש בבניינו, שנאמר נורא אלוקים ממקדשיך. אין זה כי אם בית אלוקים אין זה, פירוש הדבר בית המקדש חרב. למה? כמו שנאמר בספר, נאמר במגילת איכה, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים, הראה לו בית המקדש בנוי ומשוכלל לעתיד לבוא. כמו שנאמר, כי חיזק בריחי שעריך. מה עשה יעקב אבינו? מה עשה יעקב אבינו כשהוא ראה את המחזה הזה? אומרת התורה, והאבן אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוקים. אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר פרק למדהי. יקח יעקב אבינו ושם את האבן, והאבן הזאת הייתה הנחת אבן הפינה לבניין בית המקדש. יעקב אבינו שם שם האבן, ובזה בעצם בשימת האבן הזאת הוא בנה את בית המקדש. אומרים חז"ל, מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטע רגל ימינו וטיבה האבן עד עמקי תאומות, ועשה אותה סניף לארץ, כי האדם שעושה סניף לכיפה, לכך נקראת האבן הזאת בשם אבן השתייה. זאת אומרת, לקח יעקב אבן והציב אותה מצבה, והקדוש ברוך הוא לקח את האבן ועשה ממנה הנחת אבן פינה לבניין בית המקדש. עד כאן דברי הפרקי דרבי אליעזר. בספר כלי יקר בפרשת השבוע, הוא עומד על כמה רעיונות שכיצד ראה יעקב אבינו את שלושת בתי המקדש. בית מקדש הראשון נבנה וחרב, בית המקדש השני נבנה וחרב, ובית המקדש השלישי קיים לנצח. דבר ראשון הוא אומר, תשים לב כמה פעמים כתוב כאן השם של בית המקדש בשם מקום. ויראה ויאמר מה נראה המקום הזה, המקום, זה חוזר על עצמו, פעם נתנו שיעור שלם, למה נקרא בית המקדש בשם מקום. אומר הכלי יקר, למה קוראים לו בשם מקום? כיוון שהפעם הראשונה שאברהם אבינו ראה את בית המקדש, השם שהוא נתן לו, ויער את המקום מרחוק. אז הוא קרא לזה כבר ככה. היות ואברהם אבינו קרא למקום המקדש בשם המקום, אז זה קיבל את השם שלו. אומר הכלי יקר, למה נשאר שם יעקב לישון? הסיבה שיעקב נשאר שם לישון, כי באה השמש, השמש שקעה. למה השקיע הקדוש ברוך הוא את החמה שלו בעונתה? אומר הכלי יקר, כדי לאותת לעם ישראל, שמקום בית המקדש איננו זקוק לשמש. אדרבה, האור שנמצא בתוך בית המקדש מאיר החוצה, אל מחוץ לבית המקדש. אתה רוצה לדעת למה? אומרים חז"ל שהחלונות של בית המקדש הם ההפך מהחלונות של הבית. בחלונות של הבית מה עושים? עושים בדרך כלל, אומר המדרש, עושים אותה חלונות רחבות מבפנים וצרות מבחוץ, כדי שהאור ייכנס מבחוץ פנימה, אז עושים חלונות גדולות מבפנים. בבית המקדש זה בדיוק להפך, עושים צר מבפנים ורחב מבחוץ, שהאור של בית המקדש יצא החוצה. ללמדך, אומרים חז"ל, שהאור של בית המקדש יוצא החוצה ומקרין החוצה. אלה הדברים ששקע השמש כדי לאותת לנו שהאור של בית המקדש יוצא החוצה, לא שהוא צריך לאור. שואל הספר כלי יקר, וכמה שעות שקעה חמה לפני הזמן? שקעה חמה שלא בעונתה, כמה זה? אומרים חז"ל שעתיים. שעתיים. מה העניין של שעתיים בדווקא? אומר הכלי יקר, גם זה כדי לאותת לנו. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא אמר בתורה שבית המקדש יחרב כעבור 852 שנה מהרגע שיכנסו לארץ. מהזמן שנכנסו לארץ עד שבנו את בית המקדש 440 שנה, ואחרי זה עוד 410 שנים עמד בית המקדש בבניינו, סך הכל 850 שנה. אומרת התורה, כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ. מה זה ונושנתם בארץ? אומרים חז"ל, ונושנתם בארץ, מה פירוש הדבר? אמר הקדוש ברוך הוא, אתם תישארו בארץ ונושנתם. כמה הגימטריה של ונושנתם? 852. אומר רש"י שהקדוש ברוך הוא הצדיק הקדים להביא את החורבן על בית המקדש ב-850 שנה. למה? כדי שלא יקוים בנו אבות טוב ודון. לכן השקיע הקדוש ברוך הוא את החמה שעתיים לפני הזמן, כדי לאותת לנו, תדעו לכם, אמנם כתוב בתורה ונושנתם בארץ, אבל הקדוש ברוך הוא הקדים את חורבן הבית שנתיים, כדי שלא יקוים בעם ישראל אבות אבדון.
אומר הספר כלי יקר, לכן נוהגים אנשים בליל תשעה באב לשים אבן מתחת לכרית. למה? כיוון שיעקב אבינו כך עשה. כמו שכתוב בפסוק, ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו, וזה היה אבן שממנו היה תשתית לבניין בית המקדש. לכן נוהגים ביום שנחרב הבית, נוהגים לשים אבן מתחת לכרית. אלה דברי הכלי יקר. עומד הכלי יקר על עוד נקודה אחת יפהפייה ואומר, הבית הראשון נרמז, ויקץ יעקב משנתו ויאמר, אכן יש השם במקום הזה, בית ראשון. וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה, בית שני. והפעת של שישי, ויקרא שם המקום ההוא בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה. כאן רמוזים שלושת בתי המקדש, איפה הם נמצאים? אני אסביר, אביא את דברי הכלי יקר ונוסיף עליהם קצת. אומר הכלי יקר, בבית ראשון הייתה השגחה על בית המקדש בתפארתה. עשרה ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש, כל מי שבא לירושלים יכל לראות את הקדוש ברוך הוא עין בעין, ראו את הענן שיוצא, עמוד האש, עמוד האשן שיוצא מהמזבח, עולה ישר עם באות כל רוחות שבעולם, אומרת המשנה, אי אפשר להזיז אותם. יכלת לראות את הקרובים מאורים זה בזה, יכלת לראות כמה הקדוש ברוך הוא מחובר עם עם ישראל. היה בבית ראשון, היה קרובים, היה אורים בתומים, ירדה אש מן השמיים, הייתה רבוצה כאריה, ראית הרבה ניסים גלויים. בית שני זה לא היה. אז בית ראשון אומר, השראת השכינה הייתה במלואה, זה מה שכתוב. הבית הזה אכן יש השם במקום הזה, ראו שהקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו. למה הוא נחרב? הוא נחרב בגלל מה? בגלל שעם ישראל עבד עבודה זרה. עבד עבודה זרה, גילוי הרות שפיכות עמים, כך אומרת הגמרא ביומא דף ט'. אם נוכל לדרוש את הדרשה הזאת, מה כתוב כאן? אכן יש השם במקום הזה. המקום הזה, הבית הראשון, יש בו השראת השכינה. אז למה הוא חרב? ואנוכי לא ידעתי. זה שלא שמרו על אנוכי השם אלוקיך. זה שלא שמרו על לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לכן נחרב הבית הזה. הבית השני כבר לא הייתה אותה השראת השכינה. לא היה לו קרובים ולא ארון ולא ירדה אש מן השמיים ולא היה נבואה ולא היה אורים ותומים. חסרו חמישה דברים, אומרת הגמרא. אבל מה כן היה? אומר הספר כלי יקר, פחד אלוקים היה לאומות העולם מבית המקדש. בית המקדש, האומות פחדו ממנו. מאיפה אנחנו יודעים? גמרא ביומא דף סמך ט', אומרת הגמרא, פעם באו כותיים ושכנעו את אלכסנדר מוקדון ללכת להחריב את בית המקדש. הוא יצא ממקדוניה וכנגדו הוציאו, אמרו לשמעון הצדיק, דע לך, דע לך שבאים להחריב את הבית. הוא יצא מירושלים עם פמליה שלמה כנגדו. זה הולך בחושר וזה הולך ביום. אם הולכים בעלות השחר, אומרת הגמרא, הגיעו, נפגשו אחד מול השני, ואז שאל אלכסנדר מוקדון, מי זה? מי זה האיש הזה? אמרו לו, זה הכהן הגדול שעובד בבית המקדש. אמר, מה זה? ירד מן הסוס, אומרים חז"ל, ירד מהמרכבה והשתחווה לפני שמעון הצדיק. כל הכותיים אמרו, מה אתה עושה? אתה משתחווה? מה הוא אמר להם? אמר להם, דמות דיוקנו של זה מנצחת לפניי במלחמתי. כשאני יוצא למלחמות, הדמות שלו הולכת לפניי ואני מנצח במלחמה, אז אני ארוג אותו. אותו יום הרגו את כל הכותים האלה, ואומרים חז"ל, אותו יום היה להם נס גדול, והיום הזה נקרא יום הר גריזים. כך אומרת הגמרא, התאריך היה 25 בטבת, נעשה נס גדול. אומר הכלי יקר, מה כתוב כאן הבית השני? הבית השני היה לו מהלך נפלא בפני עצמו. הדבר היחיד שהיה בו, לא היה בו שום מעלות שהיה בבית הראשון. אבל מה נורא המקום הזה? המקום הזה הקרין עדיין פחד על אומות העולם. אין זה, אין זה, זה כבר לא היה בבית הזה. מה זה זה? אומר רק לי יקר, זה פירוש הדבר שאתה יכול להראות באצבע. כשמורים באצבע על הקדוש ברוך הוא, הנה אלוקנו, זה קיווינו לו ויושיינו. עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול בצדיקים, וכל אחד מורה באצבע. כשהקדוש ברוך הוא הסביר למשה רבינו איך עושים את המנורה, איך הוא הראה לו? באצבע, וזה מעשה המנורה. שהוא הראה לו את הירח, מה כתוב? החודש הזה לכם ראש חודשים. כשמורים באצבע אומרים זה. הבית הראשון יכלת לראות בעיניים שלך את הקדוש ברוך הוא. אמרת, הנה הוא, הנה, זה קיילי ואנבהו, הנה לו, אבנה לבית מקדש, רואים אותו. הבית השני אין זה. כבר לא ראו את הזה, לא יכלת להצביע. אז מה נשאר? כי אם בית אלוקים. זה נשאר רק בית הקדוש ברוך הוא, והבית הזה רק יקרין פחד על אנשים. אלה הדברים שאומר הכלי יקר. הבית השלישי
והבית של העתיד לבוא בעזרת השם ירד מלמעלה שלם, לא תהיה בו יד אדם. זה מחלוקת, אבל בכל אופן, הקדוש ברוך הוא זה שיבנה אותו, הבית הזה יגיע לנצח. לכן, מה הוא אומר? ויקרא שם המקום ההוא בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה. מה זה לוז? לוז כידוע לכולם זה דבר שאיננו מתבטל. הלוז זה הדבר שנשאר אצל כל יהודי בקבר, גם אם הוא נמחק לגמרי. הלוז נשאר. המדרש מספר שאנדריאנוס שחיק עצמות, מספר המדרש. רצה פעם לדעת, הוא שאל את רבי יהושע בן חנניה, ממה אתם תקומו לתחיית המתים? אמר לו, רבי יהושע בן חנניה, יש לנו לוז. לקח את הלוז, בישל אותו, שרף אותו, דפק עליו, עשה הכל, והלוז לא קרה לו שום דבר. אמר לו, עכשיו אני רואה באמת שאתם תישארו קיימים לנצח. הבית השלישי נקרא בית אל, אולם לוז השם שלו. מה זה לוז? לוז הכוונה יישאר קיים לנצח, זה הבית השלישי. מעין מה שהזכרנו בשבוע שעבר, שהבית השלישי נקרא רחובות, כי הרחיב השם לנו ופרינו בארץ. השם עשה אותו, כמו שהשם קיים לנצח, ככה הבית השלישי יהיה קיים לנצח. יוצא שמחזה הסולם לימד את יעקב אבינו. א' כל בית המקדש בבניינו, בית המקדש בחורבנו, ושלוש בתי מקדש ראה יעקב במחזה הסולם. כן רבנו. זה משושנה. יש חברה שנקראת שושנה. טוב, רבותיי, בואו נמשיך הלאה. ממשיכים חז"ל ואומרים, בשעה שיעקב אבינו מגיע לחרן, אומרת התורה, יעקב אבינו מגיע לחרן, והנה באר בשדה, והנה שם שלושה עד רצון רובצים עליה, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים והאבן גדולה על פי הבאר. רבותיי, זה כבר לא מחזה נבואה, זה לא חלום, זהו כבר רע בהקיץ. אבל הרמב"ן שואל מיד שאלה, מה זה משנה לנו אם היה שם שלושה עד רצון, או שבע עד רצון, או 13, או 72, למה זה בדיוק משנה לך? אתה רוצה להגיד שהוא הגיע לבר ומצא שם רואים, והייתה אבן על פי הבר והוא גלגל אותה. מה זה משנה? שהיה שם שלושה עד רצון, או שבע עד רצון, למה זה בדיוק משנה? השאלה היא לא של הרמב"ן, זה שאלת המדרש, ולמדרש יש שש תשובות על השאלה הזאת. הרמב"ן בחר להביא תשובה אחת. אומר הרמב"ן, באר זה בית המקדש. באר כידוע לכולם מסמל בית המקדש. איפה? קראנו בשבוע שעבר, שיצחק אבינו חפר בארות. למה הוא חפר? כנגד שלושה בתי מקדש, אז באר זה בית המקדש. ושלושה עד רצון אלה שלושה רגלים, אומרים חז"ל. ומה קורה בשלושה רגלים? כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, עם ישראל עולה לרגל, ומה הוא משקה משם? שמשם היו שואבים רוח הקודש. מתי? שהיו עולים לשמוח בשמחת בית השואבה, אז אנשים שהיו שמחים בשמחת בית השואבה, שרתה עליהם רוח הקודש. מי קיבל נבואה בתוך שמחת בית השואבה? אומרים חז"ל, יונה הנביא, שבא לשמוח בשמחת בית השואבה, קיבל את הנבואה ללכת להינבא אל נינווה. אם ככה, היסוד של ראיית שלושה עד רצון, הבאר זו בית המקדש, שלושה עד רצון זה העולים לרגל, וכולי, המדרש מדבר, גם אלי שבא לטורים גם מביא את הדברים. כמו שהראה לו במראה הזה, מראה בית המקדש בבניינו, הראה לו במראה הזה בית המקדש בחורבנו. איפה נמצא כאן בית המקדש בחורבנו? שיר השירים זוטה, אומרים חז"ל. וישא יעקב רגליו, אמר רבי יהודה בן בבא, מניין אתה אומר שהראה לו הקדוש ברוך הוא מלכויות שעתידות לשעבד את בניו, שנאמר והנה באר בשדה, זו כנסת ישראל, והנה שלושה עד רצון רובצים עליה, זו גלות בבל, מדי ויוון, ונאספו שם כל העדרים, זה מלכות הרישה, שהייתה מכתבת טרוניה בכל לשון. פירוש הדבר, הראה לו בית המקדש בבניינו, והראה לו בית המקדש בחורבנו. בדרשות אבן שואב לתלמיד הרשב"א, הוא לוקח את אותה מדרש עם אותו דרשה. באר זה בית המקדש, שלושה עד רצון אלה שלושה מלכויות שמלכו בהם, כסדיים, פרסיים ויוונים. כי מן הבאר ההיא ישקו, משם העשירו כל האומות, והאבן גדולה זו שכינה, שנקראת משם רואה אבן ישראל, ונאספו כל העדרים, זה צור, אדום ויתר כותיים,
וגללו את האבן, הסירו את השכינה, ומסלקים השכינה מבית המקדש. והשקו את הצון, משם הישירו כולם, והשיבו את האבן לעתיד לבוא, והיא האבן הראשה אשר אז זכריה על אבן אחת, שבעה עיניים, שנאמר והוציא את האבן הראשה, שיבנה הבית ותשוב השכינה למקומה. ראה בית המקדש בבניינו, ובית המקדש בחורבנו. רבותיי, עוד מקור אחד, וסגרנו את הנושא מבחינתנו, ונוכל ללכת עוד שלב. יעקב אבינו רואה את רחל אמנו. אומרת התורה, כאשר הוא ראה את רחל אמנו, ואת צון לבן אחי אמו, ויגש יעקב, ויגל את האבן מעל פי הבאר, ויש כצון לבן אחי אמו. צריך לדעת, זה פעם ראשונה שרחל אמנו יצא לראות. כתוב כאן בפסוק, ורחל בא עם הצון אשר לאביה, כי רואה היא. זה פעם ראשונה שהיא יצאה לראות, אף על פי שהיא לא הייתה הבכורה, היא הייתה השנייה. לאה לא יכלה לצאת לראות כי היה לה בעיות בעיניים, והיות והיה לה בעיניים לא נתנו לה לצאת. חזל אומרים ללבן היה המון צון, אבל לפני שיעקב הגיע, פרצה מגפה בכל הצון, מתו כל הצון של לבן. הוא נשאר עם כמה בודדות, הוא נשאר עם כמה כבשים בודדים, ואז יכלו לתת לרחל לצאת עם הצון, אמרו לה, תראי, זה כמה חתיכות, זה לא הרבה, תצאי איתם עם הצון. גם זה היה נס גדול, קצת להשפיל את לבן, אם הוא היה מגיע והיה עושר גדול, אז הוא לא היה מדבר ככה עם יעקב אבינו. זה שהוא היה כל כך מושפל ולא היה לו צון, זה נתן לו לדבר קצת בניחות קומה בפני יעקב אבינו. אומרת התורה, וישק יעקב לרחל, וישא את קולו ויבק. רשי כותב, למה הוא בכה? מביא רשי שתי תירוצים. הראשון הוא בכה, אומר רשי, מה הסיבה? ראה שאינה נקברת אמו. רבותה, אתם יכולים להסביר לי למה צריך לבכות אם הוא ראה שאינה נקברת אמו? חסרים אנשים שלא קבורים ליד נשותיהם? מה קרה? מה הוא בכה? מה הבכי הגדול שהוא בכה? אני מכיר הרבה אנשים ש80 שנות חיים הם קבורים ליד נשותיהם. נו, אז מה קרה? אז היא לא תהיה קבורה לידו. אז מה קרה? לא תהיה קבורה. אז זה צריך לבכות? ראתה שלא תהיה לידו. אז לא תהיה לידו. לא מצאנו הלכה בשולחן ערוך שהבעל צריך להיות קבור ליד האישה. לא מצאנו. הוא בכה, צריך לדעת שיעקב בוכה, הוא לא בוכה סתם. טוב. דבר נוסף אומר רשי, אתה יודע למה הוא בכה? לפי שבא בידיים ריקניות. אמר אליעזר עבד אבי אבא, היו בידיו נזמים וצמידים ומגדנות, ואני אין בידי כלום. לפי שרדף אליפז בן עשיו במצוות אביו אחריו להורגו, והשיגו. ולפי שגדל אליפז בחיקו של יצחק, משך ידו. אמר לו, מה אעשה לציוויו של אבא? אמר לו יעקב, תול מה שבידי, ואני חשוב כמת. עושים לומדיש, איסוף יישא לומדיש, אני חשוב כמת, יביא לו את הגמרא בנדורים, פיין, ברוך השם, יש לו תשובה נפלאה. רבותיי, עד כאן דברי רשי. במדרש דרך אגב כתוב דבר שהיה לנו ממש מתחבר יפה. אומר המדרש, למה בכה? אומר רבי אליעזר, בשעה שהלך להביא את רבקה מכתיב בי, ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו, ואני אין לי לא צמיד אחד ולא נזם אחד. נו, 10 גמלים, אומר המדרש. רשי משום מה לא רצה להכניס גמלים פה. הוא אמר, גמלים, כבר יש הרבה שיעורים על גמלים, בוא נשאיר את זה בלי גמלים. אבל בכל אופן, כך כתוב במדרש, 10 גמלים. עוד דבר אומר רשי, למה בכה? לפי שראה שאינה נכנסת עמו לקבורה. רבותיי, לא מבין את הקבורה, ואני לא מבין את הבכייה שהוא בא בלי כלום. אז מה אם הוא בא בלי כלום? ראיתם פעם מישהו שבא בלי מתנה והוא בוכה? תמיד ראיתי בוכים אלה שלא קיבלו את המתנה. לא ראיתי אחד שלא הביא מתנה בוכה. מה יבוא אתה? לא הביא מתנה, לא הביא מתנה. נו, אז מה קרה? שמה? אז זהו בכה, אבל לא בגלל מתנות. מה קשור למתנות? טוב, אז יש לכם שבת שלמה למצוא פתרון מה הוא בכה על המתנות. מה הוא בכה על הקבורה? אז רשי כאן מאוד מקצר. אבל מי שרוצה לדעת את הסוד התמון מאחורי זה, צריך לקרוא פסוק ברשי בפרשת ויחי. אומרת התורה, ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל. בעוד כי בדרך לבוא אפרתה, ואקבריה שם בדרך אפרתי בית לחם. אומר רשי בפרשת ויחי. אומר רשי, ולא תאמר שיקבו עליי גשמים. שלא תגיד שהמזג אוויר היה סוער, היה בוץ, לא יכלנו ללכת. מה פתאום? את הגריד היה. שהארץ חלולה ומנוקבת ככברה, אפשר ללכת על הכביש, לא היה שום בעיה.
ולמה לא הולכתי אפילו לא לבית לחם, להכניסה לארץ, פירוש הדבר שעדיין הוא לא הכניס אותה, אפילו לא לארץ ישראל הוא לא הכניס אותה. וידעתי שיש בליבך עליי, אבל דע לך שעל פי הדיבור כבר תהיה שם, שתהיה לעזרה לבניה, שיגלה אותם נבוזרדן, יהיו עוברים דרך שם, תצא רחל על קברה, ובוכה ומבקשת עליהם רחמים, שנאמר, כל ברמה נשמע, נהי בכי תמורים, רחל מבכה על בניה, וכו'. רבותיי, אתם מבינים את הרש"י הזה? פלא מופלא. יעקב צריך להתנצל בפני יוסף? יודע אני שיש בליבך עליי? ראיתם פעם אבא מתנצל בפני הבן שלו? בדורות האלה יש, זה כן, היום יש, זה השיטה החינוכית היום. בדורות שלנו אבא היה מתנצל בפני בן? מורה היה מתנצל בפני תלמיד? כמה פעמים חטפנו מכות ממורים על לא עוול בכפינו? אני לא יודע, אתם ברוך השם אנשים שעברתם חינוך בפה בבתי ספר דמטה. עד היום יש לך את הסיוטים. המורה שלך היה לו מקל או מבוטה? סרגל היה לו, ברוך השם. היה כאלה שהיה להם סרגלים ארוכים. היה להם כאלה שהיה להם מבוטות. היה כאלה שהיה להם ספל ממתכת לדפוק את האלה. היה אלה שהיה להם יד. אתה זוכר? נו בטח, גם אני זוכר. אה? מה, מה יש ברטיבות? מה זה עושה הרטוב? יותר כואב רטוב? כן? טוב? בכל אופן, טוב, לא ידעתי, זה לא עברנו, אנחנו עברנו רק סאונה יבשה. טוב. בכל אופן, בכל אופן, עברנו. אם המורה הכניס מכה פעם, הוא התנצל בפני מישהו? אני זוכר מורה, זיכרונו לברכה, היה מורה טוב. הכניסתי, לא אומר שלא הגיע לי. במקרה הנוכחי, לא הגיע לי. פעם הוא תפס חשד, הוא ראה שאני היחיד שלא צוחק, אז הוא אמר, הוא כנראה עשה את זה. טוב, בא, הכניס, אחרי זה נדע לו שזה לא אני. אתה חושב שהוא בא להתנצל? הוא לא בא להתנצל, הוא אומר, זה על חשבון הפעם הבאה. הוא התנצל. ועוד באתי לאבא שלי, זיכרונו לברכה, ואמרתי לו, המורה סתם הכניס לי מכות, הוא אומר, מגיע לך. אז מה? עומד יעקב, מתנצל, מתנצל בפני יוסף, אומר, שמע, יודע אני שיש בליבך עליי. אז יש בליבך, אין בליבך עליי, מה נפקא מינה? תעשה מה שאבא שלך אומר, ושלום על ישראל. מי פעם היה מתנצל? היום ההורים, סליחה מותק, התכוונתי מותק, הלכת מותק, חמודי במודי, מה? פעם היה במודי, אתה לא תן לו אחד, אומר, לא מגיע, עומד כבר טוב עוד אחד אם אתה תדבר. נגמר הסיפור, מי דיבר פעם? נו, היום יש שיטות חינוכיות חדשות, ברוך השם רואים את הפירות שלהם. ולכן, מה אתה מתנצל בכלל? רבותיי, פלא מופלא, פלא מופלא. שנים שחיפשתי פשט, שנים חיפשתי פשט לדבר הזה. השבוע, ברוך השם, מצאתי איזשהו פשט, למרות שלכאורה גם זה לא חייב התנצלות, אבל יש פה משהו שמצלצל. בספר דודי נתן, הוא מביא שלה, בספרו בבי העמודים. השלה הקדוש כותב, שיוסף הצדיק הגיע לקבורה בארץ ישראל רק עצמות. ויקח משה את עצמות יוסף עמו. למה הוא בעצמות? אני לא נכנס לשאלה, הרי חנתו אותו. אם חנתו אותו, איך הוא הגיע עצמות? נו, אז זה כבר ראיתי מישהו ששואל את זה, אני כבר לא זוכר מה, ראיתי לפני שנים. והוא אומר שהיות ששמו אותו בתוך המים, אז החניתה לא עזרה. הרי לקחו את הארון שלו, ושמו בתוך המים, שמו בתוך הנילוס. בתוך הנילוס, על יבש חניתה עוזרת. שנכנסים, איך אמרת, מבוט הרטוב, זה משהו אחר. שמכניסים רטוב לתוך המים, אז זה לא עוזר החנתה. כך ראיתי מישהו שכותב, נכון או לא נכון, אני יודע. מה, מה? מי אמר לך שהוא היה אטום? אה? שהיה אטום הארון? האופר היה מעופרת, אבל מי אומר, האופרת היה כדי להשקיע אותו, אבל מי אומר שהוא היה אטום? שמו אותו בארון נוסף, ארון של אופרת, כדי להשקיע אותו בתוך הנילוס. אבל איפה? לא ראיתי אף אחד שאומר שהיה אטום. לא מחורר, אבל לא מחורר לא צריך דגים, מספיק שהפינות שלו נכנס מים. לא צריך מחורר, דג לא נכנס.
אבל היה חור קטן שנכנס, מים מחלחלים פנימה גם בלי זה, אז זה אוכל את הבשר. כך ראיתי מישהו שמביא, לא ראיתי מדרש מישהו מביא. אבל יוסף הגיע עצמות ולא, ולא בשר, ויקח משה את עצמות יוסף, זה המציאות. למה הגיע עצמות? כותב השלה. יעקב הגיע שלם לקבורה בארץ ישראל, כי גם אבא שלו וגם אמא שלו קבורים בארץ ישראל. והאבא נותן בשר, האבא נותן עצמות, והאמא נותנת בשר. גמרא במסכת נידה. העצמות שייכים לאבא, והבשר שייך, הבשר והדם שייך לאמא. היות, הוא אומר, כשגם יצחק וגם גם רבקה קבורים במערת המכפלה, חזר יעקב לקבורה בארץ ישראל, גם גוף וגם בשר. אבל יוסף הצדיק, היות ואימא שלו לא נקברה בארץ ישראל, היא לא נקברה בארץ ישראל, זה מה שאומר כאן רשי. אפילו לא הכתיע לבית לחם להכניסה לארץ, היא לא נכנסה לארץ. אז היא קבורה איפה? מחוץ לארץ. אם היא קבורה מחוץ לארץ, אז הבשר שלו לא נכנס לארץ ישראל. כמו שאימא שלו לא נכנסה לארץ ישראל, גם הבשר שלו לא נכנס. מה נכנס? רק עצמות. עצמות נכנס, הוא אומר. לכן, ויקח משה את עצמות יוסף עמו. אם ככה, הוא אומר, היות ובגלל שהוא שם אותה מחוץ לארץ ישראל, הגיע לארץ ישראל רק עצמות, עכשיו מתנצל יעקב אבינו בפני יוסף, ולא תשמע, אני יודע מה תהיה התוצאה. התוצאה תהיה שאתה תהיה קבור כאן, אם אתה תהיה קבור כאן יוציא אותך רק עצמות, למה? כי את אמא שלך קברתי מחוץ לארץ ישראל, קברתי אותה מחוץ לארץ ישראל, מה? כי עדיין ארץ ישראל לא הובטחה לאבות הקדושים רק כשמשה רבינו נכנס לארץ. עד שמשה רבינו לא נכנס זה לא ארץ ישראל. זה לא נכנס לארץ ישראל. שני מקומות נחשבו ארץ ישראל לפני זה. חברון ושכם. למה? כי קנו אותם בכסף. הכל זה היה הבטחה. מתי נכתב שארץ ישראל נחשבת שלנו? שמשה רבינו נכנס לארץ ישראל. אני מקריא לך רשי. אף על פי הולכתיה לבית לחם להכניסה לארץ ולא הכנסתי אותה לארץ. למה לא? אם הייתה קבורה בחברון, קנו את זה, אז זה נחשב הארץ. לא נכנסה לחברון, אז זה עדיין, לא הכנסייה לארץ. רש"י מפורש, מדברי מדרש. אם ככה, אומר הספר דודי נתן, לכן באה התנצלות של יעקב אבינו, בגלל שקברתי אותה בבית לחם, לכן אתה תבוא רק עצמות, לכן הוא צריך להתנצל. כאן זה התנצלות שיש לה מקומה. אם ככה, אומר לו, תדע לך, אבל על פי הדיבור כבר תהיה שם. אתה יודע למה על פי הדיבור? אמרו לי מן השמיים, תדע לך, שהמסלול שעם ישראל יצא לגלות, מאיפה הוא יצא? יצא דרך הקבר של רחל אמנו. והיות והוא יצא דרך הקבר של רחל אמנו, יעמדו כולם על קברה והתפללו, ועל ידי התפילה הזאת רחל תצא ותלמד אליהם זכות שנאמר, כה אמר השם, הנה קולך מבכי ועינייך מדמעה, ושכר לפעולתך וכו'. באחד השנים דיברנו על כך, למה אי אפשר לשנות את המסלול, זה דיברנו בשנה, אם אני לא זוכר איזה שנה, לפני 7, 8, 10 שנים, דיברנו למה אי אפשר לשנות את המסלול. מה זה המסלול הולך דרך בית לחם? קבור אותה בחברון ותחשב מסלול מחדש. היום יש מכשיר שכל הזמן מחשב מסלולים. אז תעביר אותו במסלול חדש, תעביר אותו דרך חברון. קבור פה כי זה המסלול. עדיין לא מסלול, יש עוד 1,000 שנים. אז תשנה את המסלול, מה עכשיו? עוד 1,100 שנים יש כבר מסלול. תלך מסלול אחר. לא, זה צריך להיות פה כי המסלול עובר פה. למה פה דווקא? למה המסלול עובר פה? אז דיברנו על זה, אין טעם לחזור על הדברים. טוב, רבותיי, אנחנו תקועים בתוך הגמלים. ואני רוצה בעזרת השם לחזור אל הגמלים בסייעתא דשמיא, כפי שהבטחנו לכם, אנחנו נמשך אותם עד שתרד להם הדבשת בעזרת השם. אחד אחרי השני, אבל נגיע רבותיי, עוד שיעור, עוד שניים, אנחנו נגמור את זה בעזרת השם. יש כאן יסודות נפלאים, נראה כמה נספיק. רגע, איזה מסביר את שהוא בחל זה שהוא לא יקבר לידו? אז אמר, זה לא בחל לא יקבר, הוא בחל זה שהוא ראה שהיא לא תיקבר לידו בגלל החורבן. למה? כי בית המקדש עתיד להיחרב, ואז בגלל זה צריכים לעבור דרך קבר רחל, פירוש הדבר שהוא ראה עכשיו שאשתו לא תיקבר לידו, לא על זה הוא בכה, הוא בכה שאשתו לא תיקבר לידו בגלל חורבן בית המקדש, בגלל חורבן בית המקדש, אז הבכי שלו היה על בית המקדש. עד כאן, אז הוא בכה על בית המקדש, ורחל מיני קונך מבכי על בית המקדש, אז הבכי שלו זה לא בגלל שהוא לא קבור ליד אשתו, הוא בוכה בגלל בית המקדש בחורבנו. אם ככה רבותיי, רק נסכם מה שאמרנו עד עכשיו. יעקב רואה בית המקדש בבניינו, בית המקדש בחורבנו, חלום הסולם. יעקב רואה בית המקדש בבניינו, בית המקדש בחורבנו, שלושת הרואים. בית המגיע יעקב אבינו לחרן, הוא רואה את רחל, מה הוא רואה? בית המקדש בחורבנו. אם ככה כל יעקב אבינו, הכל סובב מסביב לבית המקדש. אם ככה בסייעתא דשמיא נתחבר אל בית המקדש. אומרים חז"ל בפרקי שירה, גמל מה הוא אומר?
מה השירה של הגמל? השם ממרום ישאג, וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נווהו. הגמל בפרקי שירה, מגלים לנו חז"ל ששירת הגמל היא על בית המקדש. אז זהו שר, שאוג ישאג על נווהו. אומרים חז"ל בגמרא ברכות דף ג', רבי לזר אומר, שלוש משמרות אבי הלילה, ועל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושועה כארי, שנאמר השם ממרום ישאג וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נווהו. וסימן לדבר, משמרת ראשונה חמור נוער, שנייה כלבים צועקים, משמרת שלישית תינוק יודק משדי אמו, ואישה מספרת עם בעלה. יוצא שהקדוש ברוך הוא שלוש שאגות שואג. מה הוא שואג? הוא שואג על בית המקדש. הגמל, מה הוא שואג? גם הוא על בית המקדש. שאלנו בשבוע שעבר, מה קרה לגמל שהוא שואל על בית המקדש? לא יונה, לא אריה. למה? בית מקדש נקרא אריאל. אני מבין שאריה שואג. אריה זה אריאל. אני מבין שיונה, בת כל כנסת ישראל עם שאלה ליונה, שואגת. גמל? מה שייך לגמל לשאוג על בית המקדש? אז הסברנו בשבוע שעבר רק כדי לזכור, יצחק אבינו נקרא בשם גירה, גירה 208, נקרא לנו יצחק 208, ונאמר במשנה לא יצא הגמל כשהוא עקוד ורגול, ושואלים חז"ל מה זה עקוד כעקידת יצחק בן אברהם, והסברנו שהגמל מסמל את יצחק אבינו. מה הגמל? יש לו שתי סימנים, אחד טהור ואחד טמא, ככה יצא עם יצחק ורבקה, יצא ממנו יעקב ועשיו, זה דיברנו בשבוע שעבר. והיות ויצחק אבינו חפר שלוש בארות, למה שלוש בארות? כי הוא המייסד של בית המקדש, ייסוד שלושת הבארות זה ייסוד של בית המקדש, כנגד זה הגמל שואג שלוש שאגות כנגד בית המקדש. עד כאן מה שדיברנו בשבוע שעבר. רבותיי, אני רוצה להמשיך הלאה. למרן הגאון שר התורה רבי חיים קניבסקי בספרו על פרקי שירה, הוא שואל מה יש לגמל? שהגמל הזה שר על בית המקדש. מה פתאום נבחר מכל הבעלי חיים שהוא שר על בית המקדש? ותשובתו, הגמל יש לו תכונה מאוד מעניינת, שאין באף בעל חיים. כל בעל חיים כשהוא הולך לטרוף את הטרף שלו, הוא לא מרעיש, הוא עושה את זה בשקט. הוא הולך ועורב לטרף שלו, מנסה לתפוס אותו. נו, אם הייתם בג'ונגל הייתם רואים את זה, אבל אפשר לראות את זה גם פה. אדם רואה בחצר חתולה, רואה יונה. ראית פעם שהיא רוצה לטרוף את היונה? היא נמתחת כולה ככה, מותחת את עצמה כמו קפיץ, ומנסה שהיונה תעבור תיק לזנק עליה. היא לא עושה לרעש, אני רוצה לטרוף אותה. היא שומרת על שקט, משתדלת לא לזוז, כדי לטרוף את היונה. כל בעלי החיים כך מתנהגים, אומר הנביא באיכה. מה נאמר באיכה? דוב עורב הוא לי, ארי במסתרים. הדוב עורב לטרף שלו, האריה עורב גם נכנס למסתרים. הגמל הוא היחידי מכל בעלי החיים. אומרים חז"ל, לפני שהוא בא לתקוף, הוא נותן צעקה, תברח, אם לא אני ארוג אותך. איפה זה נמצא? זה נמצא בחז"לים, מדבר על זה כמדומני ארי מגעש. בגמרא במסכת בבא בתרא, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, כאשר נמצא גמל, אומרת הגמרא בבא בתרא, גמל הרוג ליד גמל שהיה אוכר בגמלים, אומרים את הגמרא זה סימן שהוא הרג אותו. כך כתוב בחז"ל. אומר שם הרי מגעש, תדע לך שהגמל לפני שהוא הורג הוא מריש, אומר תיזהר אל תברח. אומר הגאון רבי חיים קניבסקי, חז"ל אומרים שכך נוהג הקדוש ברוך הוא, הוא לא עושה מתקפת פתע. הוא שולח את משה רבינו לפרעה, אומר לו שלח את עמי, לא תשלח, תחטוף מכת דם, לא תשלח, צפרדע, לא תשלח, כינים. הוא לא בא מתקפת פתע, מודיע לך מראש, בתאריך זה וזה תבוא התקפה מספר ראשונה, התקפה מספר שתיים. אין דבר כזה, הוא מודיע. מתקפת פתע, הוא אומר, זה מישהו שחי זמני. חי זמני, אומר בואו נתקוף אותו שלא יברח לי. ברוך יש לו זמן, הוא אומר, אתה בן כל לא יכול לברוח, יתפוס אותך בכל מצב. אז יש שפעם היה מבצע כזה, דשקש בדלת, הקש בגג, אני לא יודע איך קוראים לזה. דופקים על הגג, זרקו על הגג איזה בומבה קטנה, ואמרו לה, הלו, עוד רבע שעה תבוא בומבה גדולה, אם אתם לא הולכים, יעזב פה, לא, דופק בדלת, הוא מודיע, איזה תכונה של גמל, הוא מודיע קודם, אני בא, הולך לתקוף. נו, זה התכונה. אם ככה, אומר רבי חיים קניבסקי, תבין טוב מאוד, הקדוש ברוך הוא לא החריב את בית המקדש מיידית.
הוא לא בא, שלח קודם את הנביאים, ואמר לנביאים, לכו תגידו להם, אני הולך להחריב את בית המקדש, ועם ישראל אמר, לא יחרב, מקדש השם, מקדש השם, אמא, הקדוש ברוך הוא לא יחריב את הבית. אחרי שהקדוש ברוך הוא הזהיר פעם אחר פעם, פעם אחר פעם, בא הקדוש ברוך הוא ושרף את בית המקדש. אז כמו שהגמל משתמש באותו תכונה שמודיע קודם, ככה הקדוש ברוך הוא שולח את הנביאים להתרות. גמל, מה הוא אומר? מה הוא אומר? את אותה שירה. השם ממרום ישעק, שעוג ישעק הנבאו. שלחתי לכם את הנביא הזה ושעג לכם. הבאתי לכם את הנביא הזה ושעג לכם. כל השעגות כדי להתריע, אני הולך לתקוף, תתכונן. אלה הדברים של רבי חיים קניאסקי בפרקי שירה. רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד שלב אחד. אילו היה לנו שיעור בפרקי שירה, הייתי עכשיו מצלם לכם ספר שנקרא כנף רננים, על פרקי שירה, יש בו בערך 10-15 דפים, על שירת הגמל, היינו לומדים את זה ביחד, תאמינו לי שורה שורה להסביר את זה, היינו רובים הרבה נחת, אבל היינו מגיעים עם הגמל הזה עד פרשת שמיני. פרשת שמיני, שם אומרת התורה שגמל הוא מעלה גירה ולא מפריז פרסה, היינו לוקחים את זה ולומדים פשוט כנף רננים, לא לקחת אותו שורה שורה וללמוד אותו. כנף רננים כתב אותו רבי חנוך זונדל לוריה. לפני 200 שנה היה מגיד משורים של העיירה וילקומירר, בליטה, הוא כתב את הספר הזה, והספר הזה יש לו הסכמות לרוב, ויש לו שם ספר שלם, משהו כמו 700 עמודים, על פרקי שירה, יצירת מופת. יצירת מופת, פשוט, זה לא, מי שלומד את זה 40 יום נושא בטוח. זה בטוח בא לו ישוע. בספר הזה, על שירת הגמל, הוא מביא שם דבר פלא, פלא, פלא פלאות, מתורת הקבלה. רבותיי, אני לא נכנס לתורת הקבלה בגמל, מי שרוצה ללמוד תורת הקבלה ייקח את הספר צמח צדק, ילמד אותו דברים, השפעות של ספירות עליונות וספירות תחתונות, דברים נוראים, אי אפשר לתאר, דברים שאי אפשר לעשות אותם על דף ספרותינו בכלל. אבל אני רוצה לקחת רעיון אחד מתוך הרעיון הכביר הזה של רבי זונדל לוריה, והרעיון שלו לקוח מספר שנקרא שומרי אמונים. שומרי אמונים היה אחד מגדולי המקובלים בלובורנו, הוא לקח ממנו רעיון נפלא, בעצם הוא בנה את הרעיון שלו על הדברים שלו. הספר שומר אמונים, כתב אותו רבי יוסף אירגס, היה אחד מגדולי המקובלים בלובורנו לפני למעלה מ-300 שנה, מראשי הלוחמים בקט שבתאי צבי, היה מפורסם מאוד, היה לו ישיבה נקראת נווה שלום, היה מראשי הלוחמים, נדמה לי שהוציא ספר כנגד שבתאי צבי, קוראים לזה הצד נחש, היה לו מושגים בלתפוס נחשים, הוא ידע איך עושים את זה, הוציא ספר צד נחש, יש לו ספר שומר אמונים, הספר הזה כל כולו מדבר בקבלה. אבל לפני שנגיע לקבלה, נקדים הקדמה. ישנם ארבעה בעלי חיים שיש להם סימן טהרה אחד. גמל, שפן, ארנבת, מעלה גרה ולא מפריסי פרסה. החזיר מפריש פרסה ואיננו מעלה גרה. בפרשת שמיני כל אחד מקבל פסוק. הגמל פסוק, השפן פסוק, הארנבת פסוק, החזיר פסוק. בפרשת ראה חוזרת על זה התורה עוד פעם. שם מופיע הגמל, השפן, הארנבת בפסוק אחד והחזיר בפני עצמו. שואלים חזל, למה החזיר לבד? אומרים חזל, מה אתה רוצה? אלה השלושה מעלי גרה, אפשר לצרף אותם. הוא מפריס פרסה בנפרד. זה תשובה אחת של המדרש. תשובה שנייה אומר המדרש, פשוט מאוד. הגמל מסמל את גלות בבל, הביא אחריו גלות אחרת. למה? כי הוא מעלה גרה. מעלה גרה זה מעלה את האוכל מלמטה למעלה. הוא מעלה והביא אחריו גלות אחרת. מיד אחרי גלות בבל באה גלות מדי ופרס. הגלות של מדי ופרס זה השפן, גררה גלות אחרת. מה היא? הגלות של יוון. החזיר הוא אומר, אחרי השפן, אחרי ארנבת, גם היא גררה, כי מעלת גרה, מה הביאה? אדום. הביא את אדום זה החזיר. החזיר הוא לא מעלה גרה, מה החזיר? מפריס פרסה. אומר, הוא כבר לא יביא גלות אחריו. זה הגלות האחרונה, כי הוא לא מעלה גרה, והוא גרה לא יגר, הוא לא גורר אחריו גלות אחרת. מה הוא? הוא חזיר. ולמה נקרא שמו חזיר? שעתיד להחזיר את הכתר למלך המשיח. פיין. עכשיו תקראו למה אתה אומר לו חזיר, זה לא כזה בושה, עתיד להחזיר את הכתר למלך המשיח, זה החזיר.
אומר המדרש, לכן זכה החזיר שיש לו פסוק בפני עצמו. רבותיי, הגמל זו בבל. איפה מצאת שהגמל זו בבל? אולי השפן זה בבל. אומר המדרש שנאמר, מזמור קוף למד זין בתהילים, על נערות בבל שם ישבנו, גם בכינו. אומר המדרש, אומר הפסוק, בת בבל השדודה, אשרי שישלם לך את גמולך שגמלת. אומר המדרש, תראה מה ישלמו לבבל. בת בבל השדודה, מה הוא ישלם לך? את גמולך שגמלת. נו, יש יותר גמל מבבל? נו, זה הגמל. פיין, בבל זה גמל. שפן מזה? שפן מזה? מדי. למה שפן זה מדי? אומרים חזל, יש לו שתי סימנים, אחד טהור ואחד טמא. מה? הוא מעלה גרה, אבל לא מפריש פרסה. ככה מלכות מדי העמידה בהנהגה שלה אחד צדיק ואחד טמא. אחד טהור ואחד טמא. תחילה זה הטמא, מה הוא? המן. ואחרי זה בא הטהור, מי זה? מרדכי, כי את בית המן נתנו למרדכי. אז יש לו סימן טהור, אחד טהור ואחד. הנה מי שמהנישואים של אחשוורוש ביחד עם אסתר, מי נולד? נולד דריווש. דריווש, אבא שלו היה טמא, ואמא שלו טהורה. אז לכן דריווש נקרא בשם שפן. למה הוא נקרא בשם שפן? כיוון שהיה לו סימן טהרה אחד וסימן טומאה אחד. את הארנבת זו יוון. למה הארנבת זו יוון? גמרא במסכת מגילה, כולם זוכרים, מגילה, כבר התחילו בטח להתכונן לפסח, לפורים. מה כתוב במגילה? שתלמי המלך, היה מלך יווני, ציווה לתרגם את התורה ליוונית, וב-13-14 מקומות שינו ממה שכתוב. אחד המקומות ששינו, מה כתבו? במקום לכתוב ארנבת, כתבו צעירת רגליים. למה? אומרים חז"ל, שם בגמרא, מה אומרים חז"ל? שאשתו של תלמי קראו לה ארנבת. במדרש כתוב שאמו של תלמי קראו לה ארנבת. ולא קשיה, יכול להיות שגם אמא שלו וגם אשתו, כנראה זה היה שם פופולרי. שם פופולרי, אז גם אמא שלו קוראה ארנבת, וגם מה הוא עשה עם זה שהאימא והשוויגר אותו שם, כנראה שהוא לא שמר על צוואת רב יהודה החסיד. אבל זה מה שכתוב, זו ארנבת, זו ארנבת. אז ארנבת כנגד גלות, הגלות של יוון. את החזיר זו אדום. רבותיי, למדנו שגלות בבל קרויה בשם גמל. רבותיי, אני רוצה להקריא בפניכם מדרש. המדרש מופיע בפתיחה לאיכה. יציחו בי יושבי שער ונגינות שותי שחר. אלו אומות העולם שיושבים בבתי תיאטראות ובתי קרקסאות. ומאחר שהם יושבים ואוכלים ושותים ומשתכרים, הם יושבים ומסיחים. שתו, שתקרו, כולם מה שנקרא מסטולים. כולם מסטולים, הם אומרים, צוחקים על היהודים ואומרים, רק שלא יבוא עלינו החורבן שבא ליהודים. הם צוחקים, הם מבסוטים, אומרים, תראה מה עשה הקדוש ברוך הוא, רק שזה לא יבוא עלינו. פיין. בהמשך, הם גמרו כבר לצחוק, הם עושים הצגה. זה הרי תיאטרון, קרקס, מה עושים בהצגה? מכניסים גמל לתיאטרון. ברוך השם. היום בקרקס מביאים דובים, פילים וקופים. פעם הביאו גמל. מה עושים הגמל? אומר המדרש, מלבישים אותו בבגדי אבלות. נו, לוקחים את הגמל, שמים עליו חליפה שחורה, איזה כיסוי שחור כזה, עם קריה, ועושים איתו סיבוב. והם שואלים את הציבור בקרקס, חברים, אולי מישהו יודע למה הגמל באבלות? נו, שואלים את הציבור, איזה מצחיק גמל, נכנס עם איזה שחור, עם קריה. שואלים, רבותיי, אולי מישהו יודע למה הגמל באבלות? אז הם מתחילים להסביר שהגמל אוכל אוכל מסוים, והיהודים בשמיטה אין להם מה לאכול, אז הם אוכלים לו את האוכל, והגמל רעב, כולם צוחקים. רבותיי, מה זה? מה זה הצגה הזאת? מכניסים גמל. למה מכניסים גמל? מה יש לגמל? התשובה היא שגמל מסמל את מי? את בבל. מה עשה בבל? החריב את בית המקדש. אז נכנסים עם גמל בבגדי אבלות, לסמל שעם ישראל נמצא באבלות, בגלל שהגמל, שהוא בבל, החריב להם את בית המקדש. רבותיי, התקדמנו עוד צעד אחד. בואו נלך לעוד שני צעדים. בספר הזה, כנף רננים, הוא מתחיל ברעיון יפהפה.
הרעיון שלו אמרתי לכם לקוח מספר שנקרא שומר אמונים. כמובן, רבותיי, אין לנו עסקים במסתרות. אנחנו לא מתעסקים בקבלה, אלה דברים שבאמת אין לנו הבנה בהם. אבל דבר אחד שאפשר להוציא משם, מה שנקרא קבלה, בשפה שלנו קוראים לזה קבלה לייט, אפשר להוציא משם. אז אני רוצה לקחת מה שנקרא גרגירים ולהוציא משם משהו. ישנה גמרא מקדמת לגמרא בבחורות דף ח'. מי שקצת מכיר את הגמרא בבחורות דף ח', הגמרא שמה עושה השוואות בין אילנות לבין בעלי חיים. כמה זמן אילן צומח, כמה כנגדו בבעלי חיים, איזה בעלי חיים כנגד איזה אילן. הגמרא הזאת, כל הגמרא הזאת, הקדמה לקראת הוויכוח של רבי יהושע בן חנניה עם חכמי אתונה. כל הקדמה הזאת הקדמה. אומרת שם הגמרא, כך נקרא את הלשון. אומרת הגמרא, אני אקרא את הגמרא לא כלשונה. אומרת הגמרא, שלושה מזדווגים פנים כנגד פנים. האדם, הנחש והדג. השאר, פנים כנגד אחור. כל בעלי החיים, פנים כנגד עורף. אחד משמש אחור באחור, והוא הגמל. הגמל שונה מכל בעלי החיים שבעולם. כולם משמשים עורף, פנים כנגד עורף. האדם פנים בפנים. מולו מתמודד הדג והנחש. מה קרה שהדג והנחש כמו בן אדם? אומרת הגמרא, כי הקדוש ברוך הוא דיבר איתם. ויאמר השם לנחש, הוא דיבר עם הנחש, אז הוא מזדווק פנים בפנים. ויאמר השם לדג, מה הוא אמר לדג? להקיא את יונה, דיבר איתו פנים בפנים. שאר כל בעלי החיים פנים בעורף. היחידי שהוא משמש אחור באחור זה הגמל. אומרת הגמרא בבבא בתרא דף צדי ג', אומרים חז"ל, גמל האוכר בגמלים, גמל שאתה רואה אותו שהוא אוכר בגמלים, אומרים חז"ל, אוכר בגמלים, כותב שם הרשב"ם, פירושו שתשמישו אחור באחור. ומצאת לידו גמל הרוג, הוא הרג אותו. למה? אומרים המפרשים, כי אם גמל רואים אותו בשעה שהוא משמש, הוא הורג את זה שרואה אותו. לא פחות ולא יותר. רבותיי, אני מקדים לכם כבר את שבוע הבא. שבוע הבא פרשה צבאי שלך. זה בעצם הנושא המרכזי של הגמל בשבוע הבא. יעקב אבינו שולח לאיסב דורונות. מה הוא שולח לו? איזים 200, תיישים 20. רחלים 200, אילים 20. זאת אומרת, מספר הסחרים תואם למספר הנקבות. גמלים מניקות ובניהם 30. מה, איפה הסחרים? איפה הסחרים? גמלים מניקות ובניהם 30. איפה הסחרים? אומר כאן רש"י, 30 בניהם ובניהם. אומר רש"י, זכר כנגד נקבה. אז למה אתה לא כותב? נקבות 15 וזכרים 15. אומר רש"י, ולא כתב ככה. למה? ולפי שצנוע בתשמיש לא פרסמו הכתוב. הכתוב כתב רק 30 מניקות, זהו. איפה הסחרים? בתוכם. צנוע. עד כאן רש"י. הרש"י הזה צריך ביור, אולי בשבוע הבא, בשיעור על הגמלים, נדבר גם בו. רבותיי, מה זה? אין לנו שום הבנה. חז"ל אומרים לנו, ככה זה, זהו. אומר הספר שומר אמונים. המזדווגים בגימל פונים הם. הזיווגים נעשים בשלושה אופנים. פנים בפנים, פנים באחור, אחור באחור. עם דבריו, דברי קבלה, אין לנו עסק בנסתרות. מכל מקום אפס קצהו נקרב אל השכל. כותב השומר אמונים. עניין הזיווג, הנאמר במידות עליונות, הכוונה אל השפע הנשפע למטה מאורו יתברך. להחיות רוח שפלים, כמו שנאמר, ואתה מחיה את כולם.
הוא ממשיך ואומר שכל דבר שרוצים לייצר משהו, לייצר משהו חדש, חייב לבוא מהתחברות של שני מהלכים. היסוד של בריאת העולם לא נוסד רק בחיבור של דין ורחמים. ראה הקדוש ברוך הוא שאין העולם עומד בדין, מה הוא עשה? צירף אליו את הרחמים. למה? כי זה חייב לבוא בסיווג של שניים. מזיווג של חסד ורחמים יצא תפארת. אותו דבר, גשם יורד מן השמיים, בא כנגדו, העד יעלה מן האדמה, ומה התוצאה? מצמיח דברים. פירוש הדבר שמחיבור של דברים יש היווצרות. אומר הספר שוימר אמונים, דבר נפלא. דע לך, אני אתחיל אולי מהצד השני. הבחינה של פנים באחור זה רק עם אומות העולם. הקדוש ברוך הוא שהוא משפיע על אומות העולם, הוא משפיע עליהם דרך פנים באחור. לשנור הזוהר הקדוש, כמן דזריק מבטר כתפוי. כאדם שזורק את החליפה אחרי הכתף שלו. ככה השפעת הקדוש ברוך הוא לאומות העולם מגיע רק בחינה של פנים באחור. למה? כי אומות העולם, מה הסמל שלהם? בהמות. איך אמר אברהם אבינו ואתם שבו לכם פה? עם החמור. אומות העולם בחינת בהמות, ועליהם אמר הנביא, וירדו שם רעמים, פרים ואילים לבשן. אז ההשפעה עליהם איך באה? ההשפעה באה רק בהשפעה של פנים באחור. אצל עם ישראל, ההשפעה של הקדוש ברוך הוא זה פונים בפונים, דיבר השם עמכם. הקדוש ברוך הוא מדבר איתכם פנים בפנים, זה הנהגת הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. אם כך הוא אומר, פנים בפנים זה הבחינה של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. ולכן זיווג בני אודום זה פונים בפונים. אומר הספר שוימר אמונים, דבר נפלא. פנים בפנים זה כשהקדוש ברוך הוא מחובר עם כנסת ישראל. אבל מה לעשות? לפעמים עם ישראל עושים סיבוב. ומה הם עושים לקדוש ברוך הוא? אומר הנביא ירמיהו בפרק ב', כי פנו אליי עורף ולא פנים. עם ישראל הפך את הפנים שלו והראה לו עורף לצד השני. הראה לו את הצד השני. אומר הנביא ירמיהו, והיו לאחור ולא לפנים. פירוש הדבר שפעמים שעם ישראל מה עושה? מסתובב מהקדוש ברוך הוא. מה אומר הנביא? כי פנו אליי עורף ולא פנים. אז מה הם עושים? הם מסתובבים מהקדוש ברוך הוא. אומר הספר שוימר אמונים, כולנו מכירים פסוקים בעשיית המשכן. ציווה הקדוש ברוך הוא לעשות משכן, ועליו בתוך המשכן יש ארון. ועל הארון מה יש? כרובים. איך נראים הכרובים? אומרת התורה, ופניהם איש אל אחיו. שואלת הגמרא, מסכת יבמות, דף צדיק תת, פנים אל אחיו. הפסוק אומר, ופניהם אל הבית. אז תחליט, פנים אל פנים או פנים אל הבית? אומרת הגמרא, תלוי. אם עושים רצונו של מקום, פניהם איש אל אחיו, אין עושים רצונו של מקום. פניהם אל הבית. מה זה פניהם איש אל אחיו? אומרת הגמרא במסכת יומא דף נון דלת. היו מגלגלים את הפרוכת, ומה מראים להם שהיו עולי רגלים? מה היו מראים להם? ראו חיבתכם לפני המקום. מה חיבתכם? ראו קרובים מאורים זה בזה כחיבת איש ואשתו. אומר הספר שוימר אמונים, אם ככה למדת, שיש בחינה של הקדוש ברוך הוא שמה היא? בחינת פונים בפונים דיבר השם עמכם, בחיבור כמו קרובים מאורים זה בזה. אבל ברגע שיפנו אליי עורף ולא פנים, עם ישראל הפנה לקדוש ברוך הוא עורף. אומר הספר נפש החיים לרב חיים מוולוז'ין, שער א' עוד ח' ות', ובדרך נס, כאשר עם ישראל סובב את הפנים מהקדוש ברוך הוא, באופן אוטומטי, מה עשה הקדוש ברוך הוא? סובב את הפנים לצד השני. ואז מה נהיה? אחור ואחור. זה בחינת גמל. פירוש הדבר, בחינת גמל, שאתה נמצא בבחינה של אחור מאחור מהקדוש ברוך הוא. זה בחינת גמל. רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לדודי ודודי לי, תסתכל עליי, אני אסתכל עליך, נכון? פירוש הדבר, אם אתה מסתכל עליי, אני מסתכל עליך. אומר הספר כנף רננים, איש ואשתו כשהם מקוסחים, אבא ובן מקוסחים, הם מתביישים שהם מקוסחים. למה? איך יכול להיות? אנחנו כל כך אוהבים, ניסינו, אתה אבא שלי, אני בן שלך. אז זה הרגשה נוראה, עבד ואדון,
אין לאדון שום בעיה שהעבד מקוסח איתו. למה? הוא אומר שאלך, מי אני צריך אותו? אומות העולם אין להם בחינה של בנים. בנים אתם להשם אלוקיכם. אומות העולם נקראים עבדים. מתי עם ישראל נקרא בחינה של עבדים? אומרים חז"ל, בשאין עושים רצונו של מקום. אז הם נקראים עבדים. בחינת הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל, זאת לא בחינה של עבדים, זה בחינה של בנים שירדו מן הדרך. בין כך ובין כך אתם קוראים בנים. בן עם אבא, מאוד קל לחזור אחד אל השני. אומר הספר כנף רננים, אומר הקדוש ברוך הוא, רבותיי, מה אני מבקש ממכם? מה אני מבקש? שובו אליי ואשוב עליכם. תסובבו אליי את הפנים, אני מיד מסתובב, באוטומט. מה הבחינה? אחור באחור, תסובבו, אנחנו הולכים להיות קרובים, אחד מול השני, פנים בפנים. מה אומרים עם ישראל? אשיבנו, השם אליך ונשוב. אומרים לה, תחזיר אותה, אתה תחזיר. פירוש הדבר, על מה מתנהל הוויכוח? מי מסובב ראשון את הראש של הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אומר, שובו אליי, תסובבו, אני מסתובב אליכם, נהיה בחינת פנים בפנים. עם ישראל אומר, לא, לא שלום, אשיבנו השם אליך, אתה תחזור. אז מה הוויכוח? הוויכוח הוא מי מסובב קודם את הראש. אומר הספר כנף רננים, רבותיי, פשט נפלא. כשעם ישראל עושים רצונו של מקום, אז מה עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא? בחינה של בפנים בפנים, זו הרגשה. שעם ישראל מסובבים, מה הבחינה? אחור באחור. אם ככה בסייעתא דשמיא יש לנו כאן פשט נפלא. אומות העולם עושים צחוק מעם ישראל. מה הם עושים צחוק? לוקחים גמל, ועם הגמל הזה מלבישים אותו בבגדי אבלות וצוחקים על עם ישראל. למה? כי הגמל מסמל את מה? את זה שהקדוש ברוך הוא סובב מאיתנו את הפנים ולא משגיח עלינו. מכניסים גמל לתיאטרון, מלבישים אותו בגדי אבלות ואומרים, מה? בית המקדש בחיים לא ייבנה. בחיים תמיד תישארו בחינת גמל. מה הבחינה של גמל? אחור באחור. כך אתם תישארו לנצח. זו הבחינה של גמל. רבותיי, אומר הספר כנף רננים, רעיון נפלא. ישנה גמרא, במסכת חגיגה דפי. ברוך אתה אלינו אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה רבנו? רבותיי, ישנה גמרא חגיגה דפי. רבי יהושע בן חנניה הביא בי קיסר. רבי יהושע בן חנניה הלך לבקר, היה מוזמן אל הקיסר. רבי יהושע בן חנניה היה הרבה אצל הקיסר. כך הגמרא שמספרת, הם שאלו אותו מה יהיה כשהוא ימות, מי ייצג אותם. אמר להם, אם אני ימות לא יצטרכו ייצוג. כל מה שאני חי צריך את זה, לא יצטרכו אחרי זה. הוא בא לקיסר, היה שם מין אחד, אפיקורס אחד. בא אפיקורס, וצריך לדעת שבארמון שם לא דיברו. הכל היה ברמזים, זה עשה ככה, ככה, כל מיני פרצופים, עשו את צריכים להבין מה הטיבורים. זה היה המשחק שם בקיסר. נכנס דוקי אחד, אפיקורס, וסתם את הפנים שלו בפני רבי יהושע בן חנניה. מה עשה? עשה ככה. ככה, כיסה את הפנים שלו. הלך רבי יהושע בן חנניה ועשה לו ככה. ככה. טוב, הקיסר רואה את זה אחד עושה פרצופים לשני. שואלת רבי יהושע בן חנניה, מה זה? מה זה ההצגה הזאת? מה זה? אמר לו, הוא אמר לי שהקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו בעם ישראל, ולכן הוא הסתיר את הפנים. ומה אמרת לו? אמרתי לו שמה פתאום? גם כשהוא מסתיר, עדיין ידו נטויה עלינו. מסתיר, מסתיר, אבל הוא עדיין משגיח עלינו, שנאמר, משגיח מן החלוינוס מציץ מן החרקים. בסדר? אין את הגילוי, אבל עדיין מסתכל עלינו. יפה. הוא קורא לצדוקי, הוא אומר לצדוקי, תגיד, מה היה הסיפור? הוא אומר, אמרתי לו שהקדוש ברוך הוא מסתיר את פניהם, את פניו מהם. נו, ומה הוא ענה לך? אמר, לא יודע. לא יודע. אמר לו הקיסר, תגיד, אם אתה לא יודע איך אתה רוצה להיות פה, פה הכל מדברים ברמזים, אם אותו אתה לא מבין, איך תבין אותי? אמר, תוציאו אותו, תורידו לו הראש. וככה, ברוך השם, נגמר הסיפור איתו. רבותיי, מה זה? מה רוצה הצדוקי? ומה אמר לו רבי יהושע בן חנניה? אומר הספר כנף רננים, הצדוקי אמר לו, אדוני, אסתר פונים, הבחינה שלכם אין יותר פנים בפנים. מה אצלכם החיבור? אחור באחור. אמר לו, נכון, אחור באחור, אבל עדיין הקדוש ברוך הוא משגיח עלינו. עד כאן דבריו של הספר כנף רננים. רבותיי, אלה הדברים בסייעתא דשמיא, רק נחבר לזה עוד דבר אחד, ונמשיך בעזרת השם בשבוע הבא עם הגמל הבא. שימו לב. ישנו מאמר נפלא, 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 רבותיי.
משך חוכמה תחילת פרשת שמות. משה רבינו שואל את הקדוש ברוך הוא, אני בא לגאול את ישראל, ישאלו אותי מה שמך, מה אומר עליהם? אומר לה הקדוש ברוך הוא, אהיה אשר אהיה. יופי, מה זה אהיה אשר אהיה? אהיה מספרו 21. פעם אחת מופיע בתורה פרשת שמות 3 פעמים. זהו, אין יותר. מה זה השם הזה אהיה? אומרים חז"ל, אהיה הגימטריה שלו 21. אהיה אשר אהיה ביחד כמה זה? 22. כן? 42. כן? לא. בוא נקרא ביחד את הספר משך חוכמה פרשת שמות. אומר המשך חוכמה, אהיה אשר אהיה, בית פעמים מבית, הם כנגד מבית השמות שישנם בתפילין של יד ותפילין של ראש. בתפילין שאתה מניח על היד, קדש והיה כביחו, שמע והיה עם שמוע, יש 21 שמות. 21 בשל יד, 21 בשל ראש, ביחד 42. מה זה המספר 42? אתם מכירים שם 42, מה זה? שם המפורש. אומרת הגמרא קידושין עין א', אומר רב יהודה אומר רב, שם בן 42 אותיות אין מוסרים אותו אלא למי שהוא צנוע וענב ועומד בחצי ימיו ואינו כועס ולא משתכר ואינו מעמיד על מידותיו וכל היודע והזהיר בו והמשמרו בטהרה, אהוב למעלה ונחמד למטה ואימתו מוטלת על הבריות ונוחל שני עולמים, העולם הזה והעולם הבא. זה שם מבית. אומר הרמב״ם, הציץ, כתוב שהכהן ממשש אותו בכל רגע, למה? כי יש עליו שם השם. אומר הרמב״ם בהלכות תפילין, פרק ד', חייב אדם למשמש בתפילן כל הזמן, שלא יסיח דעתו מהם אפילו רגע, שקדושתן גדולה מקדושת הציץ. יש לך תפילין על הראש? יותר מקדושת הציץ, שבראש הכהן הגדול שאסור לו להסיח דעתו ממנו, והציץ אין בו אלא שם אחד, ובתפילין של ראש יש כמה יש? 21. אז מה יש לך? 21 שמות בשל ראש, איך אתה יכול להסיח? אומר הספר משך חוכמה, אומרים לנו חז"ל, שמתי שיש לך תפילין על היד, אתה יכול ללבוש תפילין על הראש, אבל אם אין לך תפילין של יד, אין לך תפילין של ראש, לכן קודם כל מסירים את של ראש, ורק לאחר מכן שנאמר, מה כתוב? אומרים חז"ל, והיו לתותפות בין עיניך, יהיו שתיים, ותפילין דמרי אלמה, גם לקדוש ברוך הוא יש תפילין, מה כתוב בתפילין שלו? ומי כעמך ישראל? גוי אחד בארץ. מה עושים התפילין? אומרת הגמרא ברכות, אומרת הגמרא מנחות, מה עושה התפילין? מטיל פחד על כל אומות העולם, שנאמר וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, מה זה שם השם נקרא עליך? כי בתפילין של יד ושל ראש כמה יש? מבית. אם יש מבית, מה נאמר? אדם שיש לו את השם הזה, אימתו מוטלת על הבריות, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך. מתי זה? כשיש לו תפילין עם מבית שמות. אבל הוא אומר, התפילין האלה, כשיש לך גם של יד, גם של ראש, זה בחינה של מתי? שעם ישראל יש לו השגחה של הקדוש ברוך הוא כל הזמן מלמעלה. אבל ישנם זמנים שיש לנו מצב שיש אסתר פנים. אם יש אסתר פנים, אין תפילין של ראש, לא רואים אותם. מסירים את התפילין של ראש, אז מה נשאר? רק תפילין של יד. מה נאמר? ובשעה שאין תפילין בגלוי, נאמר, אהיה שלחני עליכם. אהיה זה רק 21. 21 זה תפילין של יד. אומר המשך חוכמה, זה מה שעשה הצדוקי. מה אמר לו הגוי? שם את שתי הפנים, שתי הידיים שלו על הפנים. מה הוא אמר לו? אסתר פנים. מה זה אסתר פנים? אין לכם תפילין של ראש. אין וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך. מה הוא אמר לו? נכון, אין תפילין של ראש. אבל מה יש לנו? תפילין של יד. לכן הוא לקח את היד שלו ואמר, רבותיי, ראש אין לנו. אבל יש לחני עליכם, תפילין של יד עדיין יש לנו על הראש. אומר המשך חוכמה, בוא תראה, הבטיח הקדוש ברוך הוא לשלמה המלך. והיו עיניי וליבי שם כל הימים. מה זה כל הימים? עיניי וליבי מה זה? עיניי זה תפילין של ראש, וליבי זה תפילין של יד. מחוברים יד וראש. מתי? כל הימים. מתי זה ימים? כשבית המקדש נמצא בתפארתו, אז יש לך של יד ושל ראש. אבל הוא אומר, ישנם ימים שאין בית המקדש. אין בית המקדש, אז מה? אז יש לך רק של יד. מה זה נקרא? זה הזמן של לילה. ולכן הוא אומר,
הסימן של תפילין של יום זה ראש ויד ביחד, של לילה זה רק תפילין של יד. אם כך אומר, זה מה שהגוי הרא. רבותיי, אם אלה הדברים, למדנו מכאן יסוד. פרשת השבוע שלנו עוסקת בבית המקדש, בבניינו ובחורבנו. יעקב ראה את זה בחלום הסולם, יעקב ראה את זה בבאר, יעקב ראה את זה ברחל אמנו, ראה כיצד בית המקדש נבנה ובית המקדש נחרב. בית המקדש בבניינו זה פנים בפנים. פנים בפנים זה קרובים, מחוברים זה בזה. כשאין בית המקדש בבניינו, מה זה? בחינת גמל אחר באחור. לכן הגמל, מה הוא שר? השר מה אומר? הגמל הוא שואג על בית המקדש, שאוג ישאג על נביאו. למה הגמל שואג? אומר ריבונו של עולם, בחינת אחור באחור עם כנסת ישראל, ריבונו של עולם, תחזור כבר לירושלים, שעם ישראל יחזור, ואז מה יהיה? מבחינת הגמל, אחור באחור, מה יהיה? פנים בפנים דיבר השם עמכם, יהי רצון שנזכה לזה במהרה בימינו, אמן ואמן.